חיוני של חיילי הרגלים המבצעים פעולות סיור וטיהור בשטח האויב. על פעולות אלה, על השמיים הנקיים שמחזיק כאן חיל האוויר, ועל הוואי המלחמה בקו הקדמי, שמעתי מפי מפקד יחידת סיור הפועלת בקו הראשון של חזית הצפון. התפקיד שלנו להשלים את המלאכה של הטנקים. מה שנשאר, להשמיד אותם, להשמיד כוחות שנשארו בשטח, בייחוד כוחות חירים שמזוינים בזרוקות, והלאה. איך מתבצעות את הכלויות האלה שלכם איתם? אנחנו, רוב שטח סוריה, אני חושב שזה אפילו עד דמשק, הוא מלא בונקרים ותעלות. התפקיד שלנו מכנס לתעלות, לתאר אותן. לחימת תעלות חירי תאורה. קופצים לתעלה, כל בונקר שרואים, לרוב זה בונקרים מחוסים חשוכים, משחילים רימונים לתוכו, ומסתערים צרורות עוזי. קרה לכם שבעקבות ההסתערות הראשונה כבר יצאו חיילים שלהם עם ידיים למעלה? כן, כן, קרה. איך זה קורה? הם יצאו עמומים, ידיים למעלה. לא רק זה, אלא לפעמים אנחנו רואים אנשים עמומים שלהם הולכים בשטח, טועים, לא יודעים מה שהולך סביבם. אז אתם אוספים אותם? כמובן אוספים אותם, הם עדיין מטושטשים, מספרים סיפורים שהם היו במסדרי חולים וכו'. באיזו מידה קיימת מעל ראשיכם פעילות אווירית? מדי פעם לפעם מופיעים כ4, הם לא מופיעים פחות מ4, מטוסים סורים. הם טסים לאט, מגושמים, יוצא להם משל אש חזקה מאחורה. אנחנו לא מספיקים להגיד ג'ק, כמובן שאנחנו מקלעים עליהם. מיד מופיעים מיראז'ים, אני לא יודע מאיפה הם מופיעים. מיד מופיעים, מתלבשים עליהם בזנב, תוקים בהם טילים, לא נורמליים. כל קרב אווירי שראיתי, לפחות 2 מיגים נפלו. זכור לך במיוחד קרב אחד שאתה התרשמת ממנו? כן, זכור לי קרב עם 4 מיג 17, הופיעו מעל הראשים, המקלעים שלנו הורידו אחד, המיראז'ים כמובן הופיעו מאי שם, לא ידעו מאיפה, הם הופיעים תוך שנייה, מיראז' אחד תקעתי למיג, המיג המשיך לטוס עם הטיל עד שנכנס לארץ. עכשיו, קרב אווירי אחר ראיתי באופק, זה עוד, נדמה לי שזה היה סוחוי, טס בגובה, כמובן מאי שם צץ לו מטוס ישראלי, הדביק לו טיל, ושני הדברים האלה המשיכו לטוס במהירות כפולה עד שהמטוס נעלם, הוא לא התפוצץ, נעלם. דרך כלל הטייסים הסורים הם לא צונחים, אני לא יודע למה. מוצאים את הגביעות שלהם מרוטשות ושרופות בשטח. אמור לי משה, עד כאן ההתרשמות מן האוויר, מהי הרגשתך והרגשות חבריך לקרקע, מה המצב הרוח ביניכם? זה תלוי, שאנחנו נמצאים תחת הפגזה, קצת חושבים על מה שיהיה. כשהפגזה נגמרת, מצב רוח לא נורמלי, שמחים, בדיחות. לאט לאט נכנסים לשגרה הזאת של ההפגזות, וגם זה עובר. האם התפתח הוואי כלשהו בשעת המלחמה הזאת? כן, הוואי של בדיחות לא נורמליות. למשל, ישנו, אני אספר כמה בדיחות. ישנו 7 בבונקר מאוד צפוף. אז צורת ההתהפכות לצד השני, אחד מצורר, צועק, איי, אופ, כולם מתהפכים לצד השני. מתפתחות בדיחות כגון צביעת חבר'ה מבונקר אחד לבונקר השני, או שפתאום אחד מתעורר והוא אומר שהוא עלה לה, חלם את בקרוב את מה שיראה בעוד שבועיים. בשטח הסורי מסתובבות הרבה כבשות, בלי אדם, בלי כלום, סליחה, כבשים. אספנו כמה מהם לזחל וניהלנו ימי קרב שלמים עם הכבשים האלה. הכבשים האלה לא התחשבו בצרכים ההיגיינים שלנו ועשו את כל מה ש... פשוט ישבו לחצים בתוך הזחל. אנחנו פתוחים בכוחנו, פתוחים שנוצח, המורל די גבוה. מה שאנחנו מודאגים, שלא ידאגו בבית. ולצורך כך, מה אתם עושים בדיוק? מחליפים דרישות שלום? שולחים מכתבים? לצורך כך, יש לנו דף כוננות, כל רכב אזרחי שעובר בשטח. בדף הזה כלולות דרישות שלום, מספרי טלפונים. ישר זורקים את זה איכשהו לתוך מכונית. אני רוצה לציין שתמיד הטלפונים מגיעים לבתי החיילים. עכשיו, אתה מוכן לעשות לי טובה, כי פשוט אני לא רואה פה שום רכב אזרחי שיעביר לי דרישות השלום לארץ. אני מבקש ממך להשמיע את זה ברדיו. אז אני רוצה למסור דרישת שלום קודם כל למשפחת ברונשטיין ממוישה, למשפחת מזרחי דש מאמנון, דש חם למשפחת מרקוס ממשה, למשפחת קרומר דש חם משוקי, למשפחת גמליאל דש חם מאוד מישראל,
למשפחת בן דוב, דש חם מרפי גיגי, ולמשפחת בלי, דש חם מרמי. כל החבר'ה מרגישים מצוין, והם מקווים שלא דואגים להם, כי אין מה לדאוג. לכך יכול אני להוסיף גם את מראה עיניי. החבר'ה, גם אם הם מורבקים, אדומי עיניים ומותרים בזיפי זקן, מרגישים טוב ומצב רוחם גבוה. כאן יוסף סוקר בחזית הצפון.